וואי, מצאתי משחק ממש מגניב. בואו תראו. מה זה? מה זה? אני לא יודע, בואו ננסה ללחוץ על הכפתור הזה. למה זה? מה זה המקום הזה? כנראה אף אחד תלת מימדי. אתה חלק דברים האלה. אולי תעשו אותנו? זה... מה זה היה המשחק הזה? מה זה החדר הזה? אתה זוכר מה הייתה המטרה? אני חושב שפאזל צריך, כי זה משחק מחשב עדיין. רגע, צריך לעשות יחד? בואו ננסה. אני עדיין שם. תשתפו פעולה. הללויה. יש פה איזה מחשב. איזה מחשב? בואו נראה מה זה. יש כאן הרבה מחשבים. בטח של פועלי המשחק. וזה המחשב הראשי כנראה. תן לי דרך לצאת מכאן, תפרוץ את המחשב. אני מנסה. נראה לי זה השער חזרה. איפה שנכנסנו. הצלחנו. בוא נראה אם זה ייסגר. מה זה? לאיפה הגענו? יאללה, בואו.